אני מקווה ששמתם לב לתוספת המאוד מאוד מתוקה וחמודה שהצטרפה אלינו לפאנל. שלום אמור. שלום. שלום, שלום. ברקו, מצטרף אלינו חבר שלך, שיש לו חלום לשחק כדורגל, כמו שאתה שיחקת. רק שהורידו את הסטרייפ, שנראה איזה חולצה יש לו. זו חולצה שלך. כן, זו חולצה שאני שחקתי איתה, ואני קיבלתי טלפון... רק נגיד שבשביל שהוא יגשים את החלום הזה, אמור צריך עזרה, ולכן הוא מגיע לכאן. נכון. מיקאלה, את אימא של אמור. נכון. ספרי לנו עם מה אמור מתמודד. עם מחלת ניוון שרירים בשם דושן, הוא אובחן בגיל 8, ובגיל 10 הוא איבד את ההליכה שלו ואת היכולות שלו, והוא יושב בכיסא גלגלים, והחלום שלו זה לשחק כדורגל ואפילו להיות שחקן כדורגל. ובשביל זה יש תרופה ספציפית? בשביל זה כרגע אין תרופה בעולם, זו מחלה יתומה שאין לה תרופה. אנחנו מצאנו טיפול חדשני בארצות הברית, נהדר ונפלא, שכבר התנסינו בו, ויש תוצאות ממש ממש טובות. את יודעת? ואתם צריכים בעצם... אנחנו צריכים תרומות, אז יש לנו אתר לגיוס תרומות, וגם שמנו, יש הגרלה חדשה שהגיעה. שמי, אני חייב לספר לך משהו. הרימו לי טלפון, אם אני יכול לבוא לשנת בר מצווה שלו, עשו טקס בקיבוץ, קיבוץ בית קשת, אני גם גדלתי שם. באמת? כן. ונסעתי לשם, ואני אגיד לך מה גיליתי. משהו מטורף. גיליתי שאמור, ילד... הנה אתם. כן, ילד בן 13, עם מחלת ניוון שרירים, יותר שמח ממני וממך ומכולם פה. איך קורה ככה, אמור? הוא כל היום מחייך, כל היום הוא צוחק, תסתכלי. אמור, מה זה? תלמד אותנו מה הסוד. תסביר לנו, אמור. אולי צריך לא לעבוד בחדשות, ברקו. לא, יותר מכל הילדים של כולם. הוא כל היום מבסוט. מה הסוד שלך, אמור? פשוט רק לחשוב על הדברים הטובים, ולא לחשוב על הדברים הרעים. להגיד תודה על מה שיש. כן, זהו. וואו. זה יופי. והלכנו למגרש כדורגל, ועשו לו שם טקס לבר מצווה, וראיתי את האהבה שיש לילדים אליו, ואת החיוך שלו, אז זה נתן לי אופטימיות. את יודעת, אני לא הכי אופטימי למה שקורה פה במדינה. בכלל לא. אבל כשאני ראיתי אותו, אמרתי, וואו, אם הוא מחייך, אני כל היום מחייך. זה לא קורה הרבה, אמור, שתדע שזה לא קורה הרבה, שברקו מגיע... זה לא קורה בכלל. האמת שזה לא קרה עד כה בכלל, שברקו מגיע ואומר, אני רוצה את האייטם הזה בתוך התוכנית, זו פעם ראשונה שזה קרה איתך. אני ראיתי את החיוך שלו, אמרתי, זהו, זה שווה הכל, אז רגע, מיקאלה, אם מי שרוצה לסייע לכם ולתרום, איך אפשר לעשות את זה? אז פשוט רושמים בגוגל ההגרלה של אמור, או ההגרלה של אמור. הנה, אנחנו רואים את זה עכשיו. ואז מה קורה? ואז פשוט משלמים 100 שקל, והם משתתפים בהגרלה, ואפשר להרוויח פרסים ממש שווים, כמו למשל הסרט קפטן של צ'אבי, שזה ממש ממש מדהים, למי שמכיר, ועוד פרסים ממש שווים. אפשר לקנות את זה בלי הגרלה? כי את יודעת, הרבה ירצו את זה עכשיו בלי הגרלה, זה שווה יותר מ100 שקלים. זה ממש להגרלה, ויש גם אפשרות גם לתרום, זה מאוד עוזר בעצם לאמור, הוא צריך עוד לעשות סדרה של 5 טיפולים, מאוד יוקרתיים בארצות הברית, כמה כסף אתם צריכים לאסוף? עוד 1,000,000 שקל. מיליון. כבר אספו 800,000. נכון. 800,000? כן. ואתם צריכים עוד מיליון. עוד 1,000,000. אז... רגע, אמור, מה עם החולצה שנתתי לך? זה למחירה או שהיא נשארת עליך? היא בינתיים נשארת. אז בוא אני אעשה איתך עסקה, אוקיי? אנחנו נמכור אותה, ואני אביא לך חולצה אחרת. וואו. מתאים? אתה רוצה? זה העסקה בינינו. אם ימכרו אותה, אני אביא לך חולצה אחרת. וכמה מוכרים אותה? בסדר? נתמחר את זה אחרי זה. נכון. ברקו, אני חושב שאפשר למכור את זה בהרבה, אבל אמור, תגיד לי, למה רציתי לפגוש דווקא את ברקו? יש שחקנים יותר טובים. מכולם. זה חמוד. נכון. אמור, רק בריאות. זה הכי חשוב, רק בריאות. כל מי שמחפש לעשות משהו טוב לקראת השנה החדשה, אז שיכתוב את זה בגוגל, ההגרלה של אמור, וייכנס להגרלה ויסייע, ואנחנו כל כך מקווים לראות אותך משחק. אפשר גם לכתוב גיוס מהלב. גיוס מהלב. ככה מוצאים גם כן את ההגרלה. אמור, חיוך אחרון? אוהב אותך. אין עליך. חמוד. נסיעה טובה. תודה רבה. תודה שבאתם. וואי, אני לא חושבת שחייכנו ככה, ראיתי גם אתכם ליד, ראיתי את כל הפאנליסטים פה, אני לא חושבת שחייכנו ככה אחרי זה, גם אתה, גם אתה. הלו, פרופורציות. לא חייכנו ככה כבר הרבה זמן באולפן. נבוא גם עכשיו לא מחייך. כן, נבוא. איזה טיפוס. מה זה, תגיד לי. קצת תתרגש. אחלה ילד, אתה מתוק. אלוף, אני לא מבין למה יש לך עם ברקוביץ'. טוב, זה גם אני קצת לא קלטתי עד הסוף. אמור, תודה, מיקאלה. לא. הצלתי לך את החיים. אני הפכתי אותך לרלוונטי, בוא. הנה סיכום. סיכום שנת.